טוב, בואו נראה את תמונת היום שלנו. תמונת היום שלנו מגיעה מברלין, ובברלין היה היום מצעד הכיפה, משום שבשבוע שעבר הוא כאן נער, אגב, ערבי, שהתחפש ליהודי, ואז ערבי אחר הרביץ לו עם סורי, עם חגורה, ואז יושב ראש מועצת היהודים בגרמניה קרא ליהודי אירופה להסתיר את הכיפות. ואז החל ויכוח, כי דבר אחד יש לאנשים שהולכים עם כיפה כמו של קלמן או שלי ויכולים לשים כובע, לבין מי שלובש את כל המדים, שאגב צריך לומר, יהודים חרדים מעולם לא הסתירו את זהותם. אתה לובש כובע או כיפה? ולא מהסיבה שהם לא יכולים להסתיר את זהותם, אלא כאן התחפשו עם סמלה ועם זה. תראה, אני אגיד לך, שמעתי את כל אלה שממליצים להתעלם מההמלצה של נשיא מה שזה לא יהיה שם בגרמניה. נשיא הקהילות היהודיות, כן. נשיא הקהילות הזה, ואלה שאמרו, לא, צריך להמשיך ללכת עם כיפה. בגדול כל אלה, אם עברתי נכון על הרשימה, זה כאלה שמסתובבים באירופה עם האבטחה. כן. אני חושב. אז אתה מסכים, גם אני נמצא באירופה, נוסע באירופה, אני מודה, אני בדרך כלל... כיפה? עם כובע. כובע, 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 כן, כן. תשמעי, אני הולך, הנה איך אומר אביב זונבנד, סגן ראש עיריית טולוז, יריב אופנהיימר. יש בעיה בטולוז עם הצרפתים המקומיים, השוודים המקומיים, שהם לא אוהבים את הכיפות, אז הוא אומר, צריך להסיר את הכיפות בכל רחבי אירופה, עתיד היהודים באירופה אבוד. טוב, האמת שזה שאתם מסתירים את הכיפות בחוץ לארץ, זה מדכא אותי. אני חושב שזה דבר רע מאוד. לא שאני, אתה יודע, אני לא אתן לכם עצות, אבל זה לא, זה מציק לי לשמוע את זה. לא בניו יורק, כזאת, זה לא חוכמה ניו יורק או לונדון. יש פה בנושא הכאילו קטן הזה המון דברים. יש בו את המתח בין ערבים ליהודים, או בין מוסלמים ליהודים. יש בו את השנאה לישראל, גם על בסיס האנטישמיות, וגם על בסיס מה שקורה במדינת ישראל. ויש פה גם את העלייה של הימין הקיצוני באירופה, זה לא נכון, שמרים אבל ראש. זה פשוט, לא, אומר, רגע, זה גם מהמוסלמים. יריב, אפילו גם... אנגלה מרקל, הרי היא שהכניסה מיליון מאגרים, מיליון פליטים לגרמניה, היא בעצמה אומרת, האנטישמיות הזאת, לא הכרנו אותה, זו אנטישמיות מוסלמית. יש, אי אפשר לנתק את הקשר שבין הסכסוך בינינו לבין הפלסטינים והמוסלמים כאן בארץ, לגבי ההשלכות של זה בעולם. אני לא מכיר המון יהודים בעולם שנורא נורא אוהבים גם את המוסלמים, זה גם הפוך, לא שאנחנו עושים את אותם דברים. רגע, דרור, אולי אתה תעזור לי, רגע, אני שואל, אולי אתה שמעת, בפעם האחרונה עשו יהודים אירופאים פוגרום במוסלמים, או רצחו נשים מוסלמיות. אני לא, אז אתה מוגע שם, אני לא אמרתי, אבל יש מתח. מה מתח? מישהו מכה? אין מתח, תדע לך שבצרפת, במקום שבו אין את האלימות הזו, ראשי הקהילות היהודית והמוסלמים מסתדרים מצוין. זה לא נכון. יש בעיה גם בצרפת. אני חייתי לפני כמה שנים בשבת בשטרסבורג, עד פתח בית הכנסת, עד המקום שבו עוברים את המאבטח, לא יכולת לזהות מי הרב הראשי ומי גוי שעובר ברחוב. אף אחד לא הולך עם כיפה בחוץ. קודם כל, המצעד הזה שהיה שם, כתבנו אלדד בק סיפר לי היום שכבר היו כמה וכמה פעמים כאלה. הוא אומר, הוא מאוד זלזל בזה, הוא אמר, יום אחרי זה התקיפות ממשיכות. זה דבר אחד. דבר שני, ב-1863, יהודה לב גורדון, נסיך ההשכלה, כתב בשירו הקיץ העמי, היה אדם בצאתך ויהודי באוהליך. וזה, אנחנו מכירים את הבעיה הזאת לאורך מאות שנים, מאז שהעם היהודי חזר להיסטוריה. האם אתה הופך להיות נטמע בהמון ושומר על ערכיך בפנים או לא? אבל זה לא אותה שאלה, הסוגיה פה היא סוגיה ביטחונית. אבל אני רוצה להגיד לך מה התחושה שלי. נו. התחושה שלי זה שזה פשוט, זה באמת דוחה אותי. שיושבים יהודים ב-2018 בברלין, ואומרים אנחנו רוצים להיות יהודים בברלין. כן, חבר'ה, okay. תעלו הביתה, מה אתם עושים שם? אפשר לשים מילקי על הראש. נכון? לא, אבל באמת, מה אתם עושים שם? לא, אבל אי אפשר להגיד, אנשים נמצאים שם. תראו, דבר אחד אני אומר... אז הם נמצאים שם? שיוכלו את כל ה... אני לא אומר את זה להם, אני אומר לנו, אני אומר גם לנו, מי שלפעמים פה בתוך מדינת ישראל שואל את עצמו, האם מדינת ישראל צריכה להיות יהודית, משמע חוק השבות שמאפשר ליהודים, יש כאלה שאומרים שכבר אין אנטישמיות והחוק הזה מיושן, תסתכלו במציאות. תודה באמת, תודה. יריב, יש סיבה לדרישה גם משמאל שמדינת ישראל תהיה מדינה יהודית שיהודים יכולים לעלות אליה. הביתה, כל יהודי אירופה, הביתה. אני אגיד לך, קלמן, אבל זה סוגיה, זאת אומרת שאני שואל שאני במיוחד נוסע, נגיד נוסעים עם הילדים לחוץ לארץ וצריך לשים את הכובעים וכולי. אתה לא מרגיש בושה? שאתה מתבייש? תראה, אני אגיד לך מה. בושה מה? בושה של התמיכה? לא, זה לא, הייתי... לא, למה? לא, לא, אני כאילו, אני הולך עם הילדים שלי, אני צריך שאיזה חבורה של מישהו יתקוף אותם. גם חיילי צה"ל שהולכים בקרב עם אפוד מגן מרגישים בושה, מה לעשות? תראה, הכיפה היא עניין של 350 שנה בלבד.
זה לא קשור, אבל היא עוצמה. היא הפכה להיות סמל, היא רק סמל. כן, אבל זה דיון אחר, זה לא... אבל הרי ברור לך שגורדון, יהודה לב גורדון, שהוא מתכוון לזה, הוא לא מתכוון בגלל סכנה ליהודי, כשרואים את זהותו היהודי. לא, הוא מתכוון להתאזרחו. פה זה מאוד מאוד פשוט. אבל אנחנו יודעים שהם גם התביישו בעצם. אבל אין בושה. למה הם התביישו באוסט-יהודן? אבל פה זה לא סיבה של בושה. פה זה פחד. ראיתם את יאללה פיצה עם כיפה? בסדר, אז מה זה משנה מה הסיבה? יאללה פיצה עם כיפה? כן, איפה? זה היה מאוד מפרש. אני פשוט בן אדם שלא מבין בפוליטיקה, פתאום ראיתי את יאללה פיצה. טוב, הוא שר החוץ אלטרנטיבי. שם צלחת מעופפת על הראש שלו ואומר, בחרתי את הכיפה הכי גדולה שיש, ואני יוצא למצעד. הוא שם כיפה ענקית. בסדר, נו. ואז הוא אמר שהוא לא מבין למה יהודים לא לוקחים עלות. שהוא רוצה להיות יהודים עם כיפות ועלות מסתובבים בחוצות פריז וגרמניה. במקום להגיד להם לבוא לארץ. יכול להיות שהם צריכים להנחית מסוקים עם רימוני עשן.